היי, בסרטון הזה נתמקד בפעילויות מוכנות לחשבון. ישנן 3 פעילויות שמשלבות מספר מיומנויות: מניעה, זיהוי וייצוג של כמויות, משמעות סידורית וחיבור וחיסור עד 10. אז המשימה הראשונה היא דובוני בשוק, היא יכולה להתאים גם לילדים לפני הכנה לכיתה א', מגיל 3 אפילו. במשימה הזו יש לנו דובוני. כאן. דובוני מבקש שיעזרו לו להכניס את הפירות לסל הקניות. הוא אומר, הכניסו לסל 2 פומלות. עכשיו, אתם לא שומעים כאן, אבל יש לנו גם הקראה. זאת אומרת, ילדים שלא יודעים לקרוא, הבנת הנשמע, והנה הוא מדגים איך הוא מכניס לסל את 2 הפומלות. בשלב לאחר מכן הוא מבקש להכניס 2 תפוחים אדומים, לוחצים על התפוח והוא נכנס. אוקיי, עכשיו יש לנו פה גם קובץ להדפסה. גזרו והדביקו את הפירות לפי הכמות המבוקשת. יש כאן את המספר וכאן ממש את הפירות, ואפשר להדביק אותן. ילדים ממש אוהבים את הפעילות הזאת כי היא משלבת המון מיומנויות ביחד. אז זו היחידה הראשונה. היחידה השנייה זו יחידה נלמד חשבון שהיא משלבת כמה דברים ביחד. כל עמוד בעצם עובד על מיומנויות אחרות. אז יש לנו בחלק הראשון התאמת כמות למספר עד 6, ולחיצה על הדמויות. אני אעבור ואני מותחת קו, 3 וכן הלאה. בשלב הבא יש לנו התאמת כמות למספר עד 10, שלב מתקדם יותר. יש כאן גם יותר פריטים על המסך. בשלב הבא יש לנו רצף המספרים, שמדובר פה על משמעות סידורית. גם משחקים כאלה שהילדים יכולים למתוח ולעבור. וכאן תרגילים, חיבור עד 10. גם פה יש לנו חישובים, מתיחת קו. עכשיו בנוסף לזה יש לנו בקובץ להדפסה יחידות רבות, גם שניתן להקיף את הכמות, גם לכתוב את הספרות, גם קצת למצוא כל מיני חפצים בתוך תמונה. יש גם דפים שאפשר לצבוע. אז גם המשימה הזאת יכולה לשלב הרבה מאוד מיומנויות, ואני ממליצה את הדפים לנעילן לשימוש חוזר. היחידה השלישית, נראה לכם לפני זה את הקובץ להדפסה. יש לנו כאן גם התאמת כמויות, גם כאן יש גזירה והדבקה לפי הכמויות. גם הספרות, וכאן ספציפית מתעסקים בבעלי חיים, כמה בעלי חיים, אז כמה תרנגולים בתמונה. חבל לי שאתם לא יכולים לשמוע, אבל כשתיכנסו תשמעו. אנחנו סופרים, ואז יש קול מאוד מאוד דרמטי, והספרה 2 נחשפת. וכאן בעמוד הבא יש ממש עבודה על מניעה. 1, 2. זו פעילות שמאוד מתאימה להקניה, גם גילאים צעירים, מגיל 3 אפילו. ככה זה ממשיך,
בעמוד האחרון גם יש לנו משימות. אז עד כאן פעילויות מוכנות לחשבון, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי ביי.